לפני כמה ימים קראתי על דיילות באל על שסיפרו, את קראת את זה? לא. שסיפרו, היה איזשהו מין כנס דיילות כזה באל על, על ההטרדות שמה ועל היחס של הצוות והיחס של הנושאים והכל. ורציתי לשאול אותך על זה כדיילת בפוטנציה לשעבר, ואחת שהייתה מועמדת ולמעשה התקבלה לקורס הדיילות הראשון, כן. אז שתספרי לנו כאן על ה... איך בכלל הגעת לקורס הדיילות הראשון? קודם כל, לא ידעתי מה לעשות. והתחשק לי לנסוע לטייל בעולם. ואז בפעם הראשונה במדינת ישראל נפתח קורס דיילות. אז החלטתי, מה אכפת לי? אני אציג את מועמדותי. אתקבל טוב, לא, לא. והלכתי לוועדת קבלה. סיפרתי להם שהייתי תולדות חיי, שהייתי בגניגר. ואז הם שואלים אותי, מה כמות המשקעים שירדה בגניגר? קודם כל, ידעתי מה זה משקעים, וחשבתי, משקעים, אחר כך הבנתי שזה גשם צריך להיות. ידעתי, הם יודעים שאני הייתי בגניגר רק עכשיו. הם לא יודעים קודם. אז אמרתי סתם מספר, בלי לדעת מה זה משקעים, ובלי לדעת כמובן את הכמות. ושום דבר, הכל היה בסדר. אחר כך שאלו אותי עוד כמה שאלות, אני כבר לא זוכרת. ובסוף, אז הם אמרו לי, למה את רוצה להיות דיילת? אמרתי, אני רוצה לטייל בעולם, היחידה שאמרתי. אני רוצה לטייל בעולם, אני רוצה להכיר את העולם. בסוף, הם יודעים, אבל את יודעת, את צריכה לשים צבע והכל זה. למה את בלי ליפסיק, בלי מייקאפ? אז אני אומר להם, ליופי מטבע אין צורך בצבע. אז הם צחקו ולא אמרו כלום. והכל היה בסדר, וקיבלו אותי. ואימא שלי עוד אמרה לי, תדעי לך שאת תצטרכי להחליף 3 פעמים ביום בגדים. כי בבוקר ככה, צהריים ככה, ערב ככה. אמרתי, בסדר, אני מסוגלת. טוב. הכל היה טוב ויפה, היה קורס, אני לא זוכרת כמה בנות היינו, זה היה קורס ראשון במדינת ישראל. ויום אחד הייתה לנו מדריכה שהרצתה לפנינו, ונתנה שיעורים. אז אחת הבנות מצביעה ושואלת, מה אני עושה אם נוסע מנסה להתעסק איתי, ומה אני עושה? וצובט אותי בטוסיק? צובט אותי בטוסיק ומדבר איתי ככה וזה, מה אני עושה? אז אני ככה די מתפרד ואני אומרת, וקובע איתי דייט ללילה. אז אני אומרת, אם את רוצה, תלכי איתו לדייט ללילה. אם את לא רוצה, אל תעשי את זה, מה זה חשוב? אבל תעשי מה שאת רוצה. טוב, אז זה הייתה חוצפה, ואני חושבת שבגלל זה סילקו אותי מהקורס. אחרי כמה זמן היית בקורס? לא עד הסוף. סילקו אותי קודם. ובגלל זה? בגלל שאמרת... אני לא יודעת בגלל מה. סביר להניח שבגלל דברים נוספים. לא, בגלל כל מיני... אני גם לא שמתי צבע, וגם לא כל מיני... זאת אומרת, יכול להיות שבגלל דברים אחרים גם כן, כן. הכל, לא התאמת בקיצור. לא, לא התאמתי. ואז עזבת את הקורס, פנייך נפולות, הלכת ברחובות תל אביב. והלכתי ברחוב אלנבי, ופוגש אותי, זהו, נחמיה ארגוב, ואומר לי, מה קרה? לא, רק תגידי לצופינו, מי הוא נחמיה ארגוב? נחמיה ארגוב הוא היה... עם בן גוריון, אני... היה מזכיר הצבאי של בן גוריון. מזכיר צבאי, משהו כזה, כן. אני לא זוכרת... ואני הכרתי אותו דרך רננה. רננה בן גוריון, הבת של בן גוריון. אז פוגש אותי נחמיה ואומר לי, נעמי, מה קרה? למה את הולכת ככה אבלה וחפויית ראש? אני אומר, צילקו אותי עכשיו מהקורס. ואני נורא רציתי להיות דיילת. אז הוא אומר... אני בכלל מתפלא שקיבלו אותך. את הרי מי שאת לא סובלת, יבקש אותך קפה, תתני לו תה.
אם הוא יבקש תה, תתני לו קפה. את, אנשים שאת לא סובלת, תתייחסי להם לא יפה. אז בטח שיסלקו אותך. סילקו אותי, ואיכשהו ככה הגעתי לעבוד בחמד. הוא סידר לך? נחמיה ארגוב סידר לך? אני לא יודעת, אני חושבת שכן. ותספרי לצופינו מה זה חמד. חיל מדע, זהו. נס ציונה שעכשיו את צריכה להרוג אותנו? המכון למחקר ביולוגי, כן. והיה שם הסיפור שסיפרת לנו פעם על עכבר, שפעם היה שם עכבר ואת... חתול. חתול או עכבר? חתול. ומה עשית? אני אמרתי, עליתי על השולחן וצרחתי בקולי קולות. אני פחדתי פחד, בכלל אני שונאת חיות. גם דגי זהב? מרחוק אני אוהבת דגי זהב, לא משתגעת אחרי. אני לא אוהבת בעלי חיים. בתור דיילת באלעל, היו צריכים לשאול אותך, אם היו שואלים אותך איזה חיה את אוהבת, מה היית עונה? אני חושבת שאני אוהבת בני אדם. החיה היחידה? אני חושבת, כן. זה... זאת אומרת, לא את כולם, אבל... בתור יצור אני אוהבת בני אדם, כן. ככה חיות אני לא אוהבת בכלל. טוב, חיות על שתיים. כן. אחר כך עבדתי במכון למחקר ביולוגי, ועשיתי חיים עם רננה בן גוריון שהייתה לה מכונית. כן. והיה לי כיף שם, באמת, היינו חבורה נהדרת. עד שהתחתנתי. אז ואז נגמרו החיים הטובים? לא, ואז עברתי לבאר שבע, זה כבר משהו אחר. ואז נגמרו החיים הטובים. חיים אחרים התחילו, טובים מבחינה אחרת, כן.